הנה, תתערב אותו כאן. מי זה? פינוקי, מי זה? מי זה? שבת שלום. שבת שלום פינוקי. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום. פינוקי, תגיד שבת שלום. סבתא, סבתא. סבתא, סבתא. סבתא, סבתא, מה שלומך?
תינוקי, תקרא למתי. מתי, לא מי זה. תקרא למתי. תינוקי, אתה בוחרי. אתה בוחרי. אתה בוחרי. תינוקי, תגיד אתה בוחרי. מה אמא שלי? מה? מה קרה? לא קרה אמא? אתה קורא לאמא? איפה אמא שלך באמת? אתה בוחרי. חג שמח, שנה טובה. חג שמח, שנה טובה. חג שמח, שנה טובה. שבת שמח. שנה טובה. סבתא סבתא. חג שמח, שנה טובה. סבתא בוחרי. סבתא בוחרית? לא. תינוקי בוחרי. אתה בוחרי. תינוקי בוחרי. אתה בוחרי? מה קרה? לא קרה כלום. מה זה מה קרה? חג שמח, שנה טובה. שבוע טוב. סבתא, סבתא, אמא שלך. אמא שלי מה? אמא שלך בוחרת.
לאן אתה הולך? בוא. פינוקי, בוא. אני הולך. בוא. מי זה? שלום. שבת שלום, פינוקי. שבת שלום. שבת שלום, פינוקי. שבת שלום. למה אתה צועק? אה? למה אתה צועק? אתה בוכרי. אתה בוכרי. אמא שלי בוכרית? אמא שלך בוכרית. למה אתה צועק? כי בא לי לצעוק. מה קרה? לא קרה כלום. איפה סבתא? תקרא לסבתא. סבתא, סבתא, מה שלומך? אמא שלי לא בוכרית, אמא שלך בוכרית. להתראות, פינוקי. להתראות.